עגבנייה, מה אתה מוסיף שמה? שמים הכל בצד, ואז מוציאים את זה, ולאחר מכן שמים את השניצלים הטעימים, עד שמתבשלים טוב, אחרי זה זורקים את הפלפל, את הלוף ואת הבצל, מערבבים ביחד, מחכים כרבע שעה, ואז מוציאים ובתאבון. יאללה, ספר ארון נגיד, זה דורון הסטלן. דורון, מה יש לך להגיד לערב המיוחד הזה? אני רעב. רעב? זה די.ג'יי מאסטרו שלנו. אני דומה, אני בוכה מהבצל. הוא בוכה. בכיין. מהבצל. כן. וזה סטס הסלאם. טאזיק שובותי הטאזיק. בלוחה פויטיה בוכה. בלי מצלמות כאלה, מילים. וזאת הסכין של זכרוב, שהוא שחט איתה בבשית, הרבה כלבים, והמולטישף הזה, תראה את המולטישף, המולטישף שזכרוב בישל בו את הכלבים. בטח יצא משהו טעים. עכשיו הוא נכנס לכלא, אז אנחנו משתמשים בו, עם הסכין, עם המולטישף של זכרוב. אל תצלם אותי. נו. תיתי. רגע, חשוב אבל. כן. Черные глаза, черные глаза. וואי, זה טוב. תגיד. אוקיי. תגיד. הופה.